יוחננו, שלום, מדברת מירי. היי, הגעתי לסניף בריאים. למוקד הרשתי של יוחננו. איך אני מגיעה לסניף שם? איך אפשר לעזור? השיחות מגיעות אלינו. אי אפשר להגיע לסניף? אין אפשרות. אין טלפון בסניף בכלל? מה השאלה? אני רוצה לשאול משהו לגבי הסניף. היום היה שם בלגן בבוקר בגלל שהקופאיות לא הסכימו לעבור. אין בעיה. תשאלי אותי, אנחנו נותנים מענה. אנחנו המוקד הארצי. הלו, כן. הם עצמי שהכל יסתדר אצלם. מה זאת אומרת? הקופאיות עובדות? הקופאים עובדים, כן. כן, לא, כי הקופאים, הקופאיות, סליחה, כן. אוקיי, היום בבוקר היו סוג מין שביתה איטלקית כזו בגלל שלקחו להם את הסלולרי. נכון, והבעיה פותרה. כאילו עכשיו הם עובדים רגיל. דיברתי עכשיו עם קופה ראשית. אוקיי, אני מקווה שהחזירו להם את הסלולרי, כי זה לא לעניין האמת. החזירו להם את הפלאפונים, כן. עכשיו הם... בסדר?